גידי אורשר ראה את הסרט פלנטה אחרת. הנה סרט ישראלי אחר, לא שגרתי, סרט שנעשה מחוץ לקונבנציה, ואולי לכן הוא גם סרט קשה להגדרה, גם להתייחסות. סיפור מתארך של צוות צילום שיוצא בעקבות אחד, מישקה זילברשטיין, שהמיתוס מספר כי חי בין זאבים כשהוא מסתתר מהגרמנים במלחמת העולם השנייה. הצוות מחפש אותו בערבות סיביר, מקום שהמחיה בו קשה, לעתים גם בלתי אפשרית, כמובן גם עשייה של סרטים. הסרט מצולם כסרט דוקומנטרי, כלומר סרט עלילתי שבנוי כדוקומנטרי, דל תקציב, ולכן הוא מעורר את הסימפתיה שלנו. העיסוק בשואה כאילו המוטיב המרכזי נדחק כאן לשוליים, והסרט הופך למעין אלגוריה על עשיית סרטים, אולי על הקולנוע בכלל, אולי על האומנות ומקומה ליד המציאות. עידן זעירא בסרט ארוך ראשון שלו מגיש חומרים רעננים, אולי לא מעוקצעים, אבל בהחלט ראויים להערכה. פלנטה אחרת, 8 בסולם אורשר.